קדימה, צא. יופי, תומר, תשאיר אחד תפוס. דר, את יכולה... יאללה, צי. רגע. אנחנו שלושה. טוב, טוב. רגע. יפה מאוד. אדר, תמשיכי, תמשיכי, את יכולה. גדול, גדול. את יכולה, אדר, את יכולה. אדר, תלכי יותר מהר, יותר מהר. הנה, אני מחזיק לך, קדימה. זה טוב, זה טוב, אדר, זה טוב. תחשבי שפעם היית עושה את זה כמו כלום. כן, יופי, יופי. גדול, גדול. זה עוד הנה עכשיו, יאללה, יותר מהר, יותר מהר. את עושה את זה לאט, זה סתם מפחיד. זה קשה, זה קשה, זה לא... תסתכלי לפה! בום! תומר! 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 הופלה! הנה! כל הכבוד! זה החוט וזה אתה תופס! יאללה, רוץ! יאללה, עמית. וואי, זה גדול. למה לא אמרת לי